ראיינת השיפוצים, פרק 17. סיימתי לתקיר, סיימתי להוציא את האינטרפוץ ואת הנקודת מים. ממשיכים. גם את החלק הזה סיימתי. הנחתי את הקירות גבס במקום. גבס ירוק, נקודת מים משמאל, לאסלה, לניאגרה. איתום גם בחלק הזה, כולל רולקות. נשאר לי עוד קצת ברגים לתפור את הפלטה. תכף ננקה פה את כל האיתום השחור הזה. כדי להתחיל את הריצוף על מקום נקי. הנחתי את האגנית באופן זמני כדי לבדוק כמה דברים לפני שאני מתחיל. אני רוצה כשאני מדביק את האגנית לא להדביק אותה ישירות על הקיר הזה או על הקיר הזה, אלא להדביק אותה על קרמיקה. אז רק הנחתי אותה כדי לבדוק את הסיפור. נראה לי שיהיה בסדר. נראה לי בסדר גמור. סיבה נוספת שהנחתי את האגנית זה כדי לבדוק שאני במקום הנכון מבחינת הניקוז. עוד לא קיבלתי את זה בחוץ, אז יש לי אפשרות לשחק עם זה. נראה לי שאני במקום הנכון. גם מבחינת פילוס, אז יש להגנית עצמה אמנם שיפוע כלפי החור, אבל זה לא עוזר עם המשטח שהיא יושבת עליו, הוא בשיפוע לצד השני. זה גם נראה לי תקין. יש קצת שיפוע לשם. פה אותו דבר. טוב, בוא נוציא את האגנית. נתחיל לרצף. נביא את הדבק. אני ממיין את הקרמיקה. מחפש דברים שיפריעו לי אחר כך. זאתי לפאנלים, לחיתוך לפאנלים. יש פה עוד הרמה, זה בטוח בחיתוך. אני אתחיל לרצף כאמור את החלק הזה והחלק הזה כדי שאני אוכל להדביק את האגנית ישירות לקרמיקה. אבל לפני זה רציתי לשים ברכיות, כי אני הולך לבלות הרבה זמן על הברכיים, ו
לא יודע אם לצערי, אבל עם קצת תפוגות, גם ככה. אז חשוב לי לא לדרוך עליהם הרבה שעות בצורה הזאת. אך, זה ממש כואב. כשהייתי אצל אמי, בדיקות הציוד מגן, קיבלתי מעבר לחליפה זוג ברכיות שאפשר להכניס לחלק הזה. בשביל זה זה מיועד. והיופי של העניין שיש פה פסים שאפשר לחתוך אותם, יש ציור של מספריים, ולהתאים את זה לפי הסרבל שלכם. מרגיש כמו בשיעור יצירה. שיקוצים זה גם סוג של יצירה. אביזרים שאני הולך להשתמש בהם בריצוף פה. מלאג' משונן עם החלק הזה הישר, מורחים קודם כל שכבה אחת שאני דבק, עם החלק המשונן מסרקים ועושים חריצים. זה מלאג' שמתאים למרצפת כזאת של 33, שהיא גם דקה. כמובן שאם עושים ריצוף של או חיפוי של שיש או אבן או משהו יותר מסיבי, יש מלאג'ים כאלה עם שיניים יותר גדולות ורווחים יותר גדולים, אבל זה ספציפית מתאים לסוקר החיפוי הזה. יש גומי, אני לא בטוח שאני אצטרך אותו, אבל שיהיה פלס, חשוב מאוד. עיפרון לסמן אם רוצים לחתוך. מטר לשים בין הערכים. יש לי את הכל, בוא נערבב את הדבק, נתחיל לרצף. שלב ראשון, מוסיפים את הדבק למים,
מערבבים טוב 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 שלא יהיו גושים. פלס, פלס, פלס. אין פלס. מה? לא זוז. זוז לא אתה. אתה לא פלס. זוז, אתה שוקו.
קטסטרופה. קטסטרופה. עשיתי את העבודה בינתיים. עשיתי את הדבק דליל מדי, אחרי הכל. ובמהלך הלילה נזל הדבק מכאן לכאן והבליט טיפת הקרמיקה, 2 מילימטר בערך. החלק הזה עלה למעלה, אז החלק הזה ירדתי טיפה למטה, גם זה לא בסדר. בגלל שזה על הפינה, זה גם מזיז את המרצפת הזאת, טיפה ככה, מילימטר. אז פה הרווח תקין, אבל בגלל שהמרצפת זזה ככה, פה הרווח הוא כבר לא 2 מילימטר, אלא קרוב ל-4 מילימטר. בקיצור, בלגן. לא יודע מה לעשות, תתקשר ליועץ לשיפוצים, נכנס את המטבחון. ערב טוב, הגעתי ליועץ השיפוצים, מה נשמע אורון? כן, התקדמתי, התחלתי לעשות הריצוף ויש בעיה, עשיתי כנראה את הדבק דליל מדי, לא כנראה, עשיתי אותו דליל מדי. קמתי הבוקר, מרצפת אחת זזה לי, כנראה דבק נזל מאחוריה. כן. לא ברמה שזה יוצא החוצה, זה פשוט ויזואלי, זה לא יפה. מה זאת אומרת מי רואה את זה? לא. לא, לי זה לא, זה מציק לי, כי זה מציק. להוציא את הכל? לנסות להוציא ספציפית את זאתי? אפשרויות? או להתמודד או לפרק. טוב, באמת לא חשבתי אחרת, נו באמת. בסדר גמור. אוקיי, תודה רבה. ביי. טוב, לא יודע מה לעשות. צריך לחשוב. נתראה בפרק הבא עם החלטות.